הצבע השלישי במבנה העמותה הוא חברנו מר משה טבקולי, המנהל את שידורי העמותה בשפה הארמית, באתר של רדיס אין באינטרנט. משה, עידן, בבקשה. بما نعيزه يوم يأتي يقولتش من أولخ لحال تشيب من أخون لخو يدخون لخو حينك منتك جيدان هبتمو وكل بخلابه وبليشانا نوشان أخيخي في زمونية مصيرخي من قول خيوما كيسكين داشتا ويتخين بخلابه ובלשענה נושן אחר. אחתום רב אוכום דידי כתרו. ימין לחו, ימין טלוויזיון איראניה, ימין סקאי אינטרנט, כאה תחריבן חשעתו פלגלת, כהנחה סקאי אינטרנט בשמר רדיסאין, כאי סקאי רדיו, תשתו רסעתה, בלשענן נושם מתקה ג'מעתה אולי כגע ישראל, כגע חרדיין אחרת. פרופסור דנשקאי קמריץ', פרופסור ג'פרי מן דנשקאי תל אביב, דוקטור מוספי כגלחוי, מן דנשקאי אמריקה, דוקטורי וכילי, מוהנדסי, נעשקה, תא تمام عمرو خزمت بیدای و هیه و امتک دیدن خیلی ای اسکای رادیو که این ناشه امتک دیدن حقین دیدن برخی و الهام انتخای و مخار که اخنی خط تلویزیون اولا و لشانه نوشا و کل خونه کن گدوکا به لشانه نوشن בטלוויזיון ישראל, גייסקאי עשרה, גייסקאי תראה, רדיו ישראל, דידן דעוות בילו, וכני רדיו בלשענה נושן חרנגו. ואני מלחוק בינה מברוך הוואלי הייתי, שעמישה דידיג הרדיו תניה למדתי, עמישה כן מתקה נאשר חכן, זעמתה גרשי, וחתו מטילה, וחתו ידו מטילו גבלה, כן גדוקה, דאפטולבי כן גדוקה חשתקולי. אני מלחוק בין התשקורונה, מן עווה, מן מוהנדס דרוש אברהימי, כתשכמש נלה, זעמתה גרש, וחד זעמתה גרש כדי ג'מעתה אולי נושה. من داليا عزيزي انا مياري برانجي وزادو حقيا اتجا التلفزيون قال اخو خير اخو مجو حقيا وشاي خانم ياقوبيان في درس اشبازيو لكن خيش يميش فتناشي وخانا فارخي دكتور هرسين كروري كي قال اخو داي انا رابا تشكر كونا مكلو למה את זה כמענו תערכו? אחתי, ברוך השם גדי ישראל, דם עזיהו חירכין, ואתה אחתי בבשון שורשים עם נושא נסחין, וכולם בלשנה נושא נחכין, וחמישה כולם כתבי חילו, ובחלי הבכין כלכו. אגר אחתו, جدی رادیو خش کاله خم دیکی تکون تلفن دوم تدیدن یا که خاطر شرمن تدیدن من اخنی ما ولکین که این رادیو بیش عیست ولکین تدید خون و همیشه شما دیدن از این بیش خمه اون
אחנימון דזרן טלפון דידכון יחין גרדיו וטלפון דומון מתגד עידן חמון תאחני אילן אל רדיו יום ביום ביש עיזה הולך אילה והמשה שמד עידן אמן כאמשים בי כבילה למה אתה חי ומחר כגילת שליט אבו הולך על הפעקה אני לא נכון בלהב הסופנה ראו נמנו נינה כי אתון יקון נכון לילי עידה ונכון